שלום כולם, כאן בועז פיילר, אסטרולוג התפתחותי, ואני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-19 למאי ל-27 במאי. היינו שבועיים לא קלים, הרבה מאוד אנשים מתעצבנים, דרמטיים, זועקים לעזרה, נכנסים לפינות, מרגישים הרבה סחרחורות רגשיות, הרבה העלבויות על כלום, ממש על כלום. אז בואו כולנו נהיה פחות דרמטית, כי גם השבוע הקרוב יכול להיות מאוד דרמטי. בואו נתחיל, ה-20 לחודש, יש לנו ירח בדגים על נפטון, זמן שבו אנחנו מרגישים קצת אסטרונאוטים, קצת תלושים מהזמן והמרחב, זמן מאוד טוב ליצירה, לכל מה שקשור לרוחניות, וכל מה שקשור לשיחה עם המוזות, אמנות, מוזיקה, כתיבה, כל הדברים האלה מבורכים, אבל אם צריך לעשות דברים, פחות טוב. אם צריך לעשות דברים בכאן ובעכשיו, פחות טוב. יותר מאוחר לאורך היום, הירח הזה בדגים יהיה במרובע למרס, ואז מאוחר אפילו עוד יותר, ממש בלילה, במרובע לשבתאי. זה כבר הרבה כעס, ואחרי זה גם הרבה ביקורת. אז יום שמתחיל מאוד לאט, ואנחנו בו קצת מעופפים, שלא תהיה לנו ביקורת גדולה מדי על עצמנו, או כעסים על עצמנו, או על אנשים אחרים, אם זה מה שקורה. ב-21 הירח כבר בתלה, אבל הוא נמצא על חירון, הפצוע המרפא, במרובע לשבתאי. זמן שבו אנחנו יכולים להיות מדוכדכים יותר, זמן שבו אנחנו רוצים לקחת דברים קדימה, אבל מה שיוצא זה שאנחנו נוגעים בכאבים ובנקודות החשופות שלנו. במקרים החיוביים יותר, הטובים יותר, זה זמן שבו אנחנו יכולים לעשות פעולות שיטיבו את המצב הרגשי שלנו לגבי מקומות פגועים וכואבים בחיים שלנו, שאנחנו נלמד בהם להתגבר ולהתבגר, אבל זה מאתגר. כמה חרוזים. ה-22 וה-23 הם כבר ימים הרבה יותר נחמדים. ה-22 הוא יום שמתאים מאוד לחוויות חושניות. זה ירח בתלה על ונוס. זמן נהדר לאכול, לשתות, ליהנות מהחיים, להנהג את חמשת החושים שלנו, להתעסק בנוחות ובנעימות ובאנשים שנעים לנו בחברתם. זה אמנם במרובע לפלוטו, ולכן החוויות יכולות להיות טיפה אינטנסיביות מדי. שימו לב לזה ואל תסחפו לתוך המלודרמה. שימו קצת היגיון שם שישמור על הערוגות, מה שנקרא. ה-23 הירח יהיה על אורנוס במשולש של שבתאי. זה יום מצוין להזיז דברים קדימה, יום מאוד מהיר בקצב שלו, יום שמבקש מאיתנו לפעול בצורה יותר הגיונית, יותר בוגרת, יותר אחראית, ומסייע לנו לעשות את זה. זה קצת הרגשה כאילו, הנה דברים נופלים למקום, וזה מצוין. ה-20 לרביעי הוא גם יום נחמד, הירח בשור ונמצא על מרקורי, זה המון אינפורמציה והמון תזוזה והמון עניין אינטלקטואלי. אבל עוד פעם, יש פה מהירות מאוד, מאוד גדולה, שיכולה להיות גדולה מדי. הירח הזה בשור רוצה שלווה ורוצה שקט, ויהיה לו טוב אם אנחנו נעד קצת את הקצב ונתרכז בדברים ספורים ולא נמרח על הכל בבת אחת. מה גם שיש לזה חיזוק בשמיים בדמות ה-150 ליופיטר, שקורא לנו לא לקחת על עצמנו יותר מדי, לא לשטוח ולמרוח את האנרגיות שלנו על מיליון ואחד נושאים עד שהם תכונות הדק, אלא לדעת להתרכז ולדעת להיות ענבים ולעשות את הדברים החשובים, לסדר לנו סדר עדיפויות, לא לנסות גם לטפל בכולם מסביבנו, אלא להיות ממוקדים. וזה מביא אותי ל-25 במאי, שאז יש לנו ירח חדש. תזכרו שסביב הירח החדש, היום לפני והיום אחרי, זה ימים של החתמה אנרגטית, ימים שהאנרגיות ש... צפות ועולות ביומיום שלנו, שאנחנו מקבלים מאחרים ומוציאים החוצה, נשארות איתנו למחזור הערכי הקרוב של 29.5 ימים. ולכן שימו לב להיות נקיים ולהיות חיוביים ולהיות שמחים, כי זה משפיע. עכשיו, זה לא סתם ירח חדש בתאומים. זה סופר ירח חדש בתאומים. אנחנו בעצם השנה חווים שלושה ירחים שהם סופר ירחים. אנחנו מדברים על סופר ירח, זה פשוט שהוא נמצא באופן קרוב במיוחד לכדור הארץ, ולכן הוא משפיע יותר על הגאות ועל השפל, על המים שנמצאים, על הנוזלים שנמצאים, על כל הכדור, גם בתוך הגוף שלנו, וכמובן על המצבי רוח שלנו. אז כל העניין הזה של מצבי רוח שהיה בשבועיים האחרונים,
והרגשנות נשאר גם השבוע, ואנחנו צריכים מאוד לשים לב לא להיסחף יותר מדי לרגש ולאבד אחיזה בפרספקטיבה, במציאות, בהיגיון. העניין שהירח הזה בתאומים הוא בעצם מסמן לנו מחזור חדש של רעיונות, מחזור חדש של ניווט קדימה בצורה אחרת לחיים, של קומוניקציה שונה, של תקשורת שונה, של דרך שונה להתבטא ולמצוא בעצם דרך להתקשר ולסחור עם האנשים ועם הסביבה מסביבנו. אז יש פה באמת אפשרות מאוד מאוד עוצמתית להתחלה חדשה במיוחד במובנים האינטלקטואליים, הרעיוניים, ואין ספק שמה שהירח הזה בא לעשות זה בעצם לאפשר לנו לנווט קדימה ביתר קלות, בצורה יותר חכמה, בצורה יותר אינטליגנטית. וכתוצאה מזה, לספק לנו בעצם ביטחון רגשי. ב-27 לחודש, הירח שעדיין בתאומים יהיה בצמידות למרס ובמולות לשבתאי ובמרובה לחירון. יום קשה, עם לא מעט ביקורת, עם לא מעט כעסים ודרמות, והרבה הרגשה של פגיעות ורגישות. אז באמת ביום הזה, לשים לב במיוחד ככה, to take it easy, וגם סביב הירח החדש כמובן. אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם. תשמעו, הזמן הזה הוא טרנספורמטיבי, הוא זמן מאוד התפתחותי. אין ספק שכשאנחנו משנים דברים, קשה לנו. קשה לנו. אמרה לי לקוחה שלי בשבוע האחרון, אמרה לי, אתה נראה מבחוץ כל כך חזק. אמרתי לה, אני לא מרגיש ככה. אני מרגיש מאוד, מאוד רגיש וחלש ומתאמץ. אבל היא אמרה לי, זה רק בגלל שאתה בתוך זה. ואמרתי, אתה יודע מה, את צודקת. כי כשמשנים דברים, כשגדלים, זה אף פעם לא קל. אם זה היה קל, היינו עושים את זה כל הזמן. אז זה זמן של שינוי. תנצרו אותו, תשתמשו בו, אל תוותרו לעצמכם, ואל תסחפו למקומות לא חיוביים. המון בהצלחה, כאן בועז פיילר, ויש עדיין מקומות בקורס הבסיס באסטרולוגיה התפתחותית שאני פותח בשבוע הבא. אתם יכולים לפנות אליי לפרטים, אני מאוד אשמח שתצטרפו. פורמט וובינארי דרך המחשב או הטלפון החכם, אפשר להצטרף מאיפה שתהיו. וכמובן, לייעוצים, שאלות והרצאות, אתם מוזמנים גם לפנות. תודה שהקשבתם, להתראות.